הסוס הכי מהיר בעולם, מאת נרי אלומה, איורים, נועם נדב. בבוקר אור רוכב לגן, דוהר, צוחק, צועל, ומגב סוסו הרם את הילדים שואל. מי רוצה לבוא אליי? מוזמנים כולם. הסוס שלי הכי מהיר, אלוף כל העולם. אני, קוראת אלה. אני, צועק עידן. גם אני, מכריז תמיר. נבוא אחרי הגן. טוק טוק טוק, מי בראשון ודופק בדלת? אור, אתה פותח לי? אלה בחוץ צועלת. בריצה נכנסת פנימה. נו, הסוס מוכן? כן, תשבי לו על הגב, נדהר, הרחק מכאן. אור עולה ראשון, אלה עולה מאחוריו. הסוס עוד רגע יזנק, לאן נדהר עכשיו? אלה קוראת, אני רוצה לרכוב לגן חיות. נראה דובים ונמרים, פילים ואריות. דיו, רוץ קדימה. ביי אוהבי, ביי ביי אמא. דיו, דהר לגן חיות, ונשאג כמו אריות. טוק טוק טוק, מי עוד הגיע לביתו של אור? זה תמיר? גם הוא שואל, אני יכול לדור? בטח, בוא ותעלה, אנחנו נצטופף. כיף לדור אפילו אם הסוס כבר קצת עייף. אור רוכב, אלה רוכבת, אחריהם תמיר. לאן ייקח אותם עכשיו סוסנו האביר? תמיר אומר, נרכב לסבא דן וסבתא רותי. נאכל עוגת קצפת שם עם שוקולד וטוטים. דיו, רוץ קדימה. ביי אוהבי, ביי ביי אמא. דיו, סוס מהיר כרוח, מחכה לנו כינוח. טוק טוק טוק, עידן נוקש בדלת בנימוס, ושואל אם יש גם לא מקום על גב הסוס. בטח, בוא ותעלה, אנחנו נצטופף. כיף לדור אפילו אם הסוס מאוד עייף. עידן יושב מיד אחרי תמיר, אלה ואור. לאן נדהר איתם עכשיו סוסנו הגיבור? עידן קורא, מהר, תדהר לים של תל אביב. נבנה ארמון גדול בחול ותעלה סביב. דיו, רוץ קדימה. ביי אוהבי, ביי ביי אמא. דיו, דהר סוס כל יכול, ונבנה מגדל בחול. לאט חוזר סוסו של אור, מזיע וכושל. פתאום, בום טרח, על הרצפה קורס הסוס נופל. וכל הילדים, תמיר, אלה, אור ועידן, נופלים בבת אחת ישר על הישבן. אך חיש מהר, על הרגליים מנטרים כולם, חוץ מסוס אחד עייף, אלוף כל העולם, שמבקש בקול חלש, תנו לי מים, תנו לי קש, תנו לישון, אני מותש. אי הופ, מושכים הם מלפנים, אי הופ, דוחפים גם מאחור, אומרים לו, סוס, אולי תקום כבר ותתחיל לדור? בבקשה, מתחננים, רק פעם אחרונה. אבל הסוס הכי מהיר לא זז, לא זע, לא נע. אני אביא לו משהו, מודיע אור פתאום, ומחדרו חוזר עם אוכל, מים ומתחום. יש לו חום גבוה, הוא אומר בדאגה. אולי קצת אוכל יעזור לו. סוס, רוצה עוגה? כך, תשתה, אומר תמיר, מגיש לו את המים. מכסה אותו אלה, מראש ועד רגליים. לילה טוב, לוחש עידן, מחליק רעמתו, וסוסנו מחייך, שוקע בשנתו. מי רוצה לרכוב? קורא האור על שתי ברכיו. אני הסוס הכי מהיר, עלו לי על הגב. אני רוצה, צועק עידן. אני, צועק תמיר. אני, קוראת אלה, ומניפה יד באוויר. לקח אותם לפי התור, אותו סוסו נחמד. לכל מקום שרק ביקשו, הוביל אותם מיד. כשנפרדו, אמר להם,
להתראות מחר, ועם יואבי הקטן אל המיטה דהר. הסוף. סיפורים שהוא מספר נשארים איתנו יום וליל, אם נשען או נשתולל. סיפורים כה נפלאים תמיד משעשעים. זו שעת עולה, זהו זמן נפלא, זה הזמן הכי מתאים.